מה, של חצי? של ליטר. מה את רוצה עם הסלט? מה שבא לך. כי שזה סלט אני לא יודע מים קצת, במקום רק חלה. אני רוצה את זה, מנת גלס? יש, זה לא חלק כזה גם. לא בגלל? הסלט העיקר יותר גדולה? כן. העיקר לא לפחד כלל. בכל זאת, אני אקח, אני רוצה את זה, אני אתם. את רוצה בתוספת לחמניה. רגע, אין לך? רק לחמניה? את מקבלת. אפשר בכל סלט שמובן. אגוזים, מינת פתה. נגיד להם. אבל זה פטריות מקופסה? לא, פטריות פטריות. לא, אני מתלבטת דווקא בין זה באמת לבין הראשון, אלונים. הוא גם טוב, אבל היפת הרבה יותר. אתה מסתכלת שם על מה בא לך?